שבת הזאת נקרא פרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומאת שנה. והרכבו ימי ישראל למות. ויקרא דבנו ליוסף ואומר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים לי ידך תחת ירחי. עשית עמדי חסד ואמת אל נא תקברני במצרים. ושכבתי עם אבותיי ונשנתני ממצרים וקברתני בקברתם ביומר, אנוכי עשר חידוריך. ויאמר שב עלי וישב עלו וישתחו ישראל ראש המיטה. כן, רק רגע אחד נעשה איזה זינוק לאותו המקום שאנחנו רואים שיעקב אבינו קורא לבניו. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, אספו ויגידו לכם את אשר אקרא אתכם באחרי את הימים. הקבצו ושמעו בני יעקב ושמעו אל ישראל אביכם. ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית עוני. יתר שאת ויתר עז, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצויה עלה. שמעון ולוי אחים כנחמס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי וביקלם אל תחד כבודי, כי באבא מרגויש וברצונם עיק ירושו. ראו רפם כי עז ועברתם כי קשתה, חלקם ביעקב ואפיצם בישראל. יהודה אתה יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך ישתחוו לך בני אביך. גו אריה יהודה, מטרף בני עלית. קרא רבץ כאריה וכלבים יקימנו. לא יסור שבט מיהודה מחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילו ולא יקהת עמים. עושרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו, כיבס ביין לבושוב דם ענבים סוטו. חך לילי עיניים יין ולבן שיניים חלב. זיוונו לחוף ימים משכון והוא לחוף עוניות וירקתו על צידון. השכח חמור גם רבץ בין המשפטיים. ויר מנוחה כי טוב את הארץ כי נעמה, ויד שכמו לסבול ויד למס עובד. דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, יהיד דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורך, הנושך עיקה וסוס, ויפול רכבו אחור, לשועתך, חיוויתי אדוני. טוב, אנחנו נעצור פה, ונסה רק רגע רק לאבותיי להבין, יעקב אבינו נמצא כאן ויחי יעקב. כאן נמצא יעקב אבינו, שלימוד ההבהן, השלם שבאבות, לפני מותו. הוא חי בארץ מצרים 17 שנה. קיבל נחת בסוף ימיו לראות את הבן שלו, לראות את המשפחה המאוחדת, מה שנקרא, לראות את הבן שלו מלך, תרתי משמע, גם מלך וגם מלך, מן מלכי רבנן, תלמיד חכם, ירא שמיים, ראה אופניך לא פיללתי ואני ראה אותי, אלוהים ראה גם את זריך. לא חשבתי לראות אותך ירא שמיים, אתה במצרים, חשבתי שאתה בר מינן, איך אני אראה אותך. אבל לא רק שאתה בן תורה, אלא הבנים שלך אפילו, מנשה ואפרים, גדולי עולם. תראו עד היום אנחנו מברכים את הילדים, ישמחה אלוהים כאפרים וכי מנשה, לא אומרים ישמחה אלוהים כראובן ושמעון כלוי, ישמחה אלוהים וכי מנשה. מה המקום לברכה הזאת? שתי בנים, שלמרות היותם בארץ נכר, אבא שלהם מלך, ולכאורה הם יכולים לעשות מה בא להם, יש להם את כל מה שנקרא ההגנה והסמכות המלכותית, יכולים להשתולל לכאורה כרצונם. והתורה את שני הילדים האלה גדלים בתורה ויראת שמיים בצורה מופתית. לא אכפת להם מהסביבה. לא מעניין אותם המעמד, מה שמעניין אותם זה רק המעמד הרוחני שלהם. ויותר מזה, כאפרים וכמנשה. לא מקנים האחד בשני. יעקב אבינו סיכל את ידיו. אבא, מה אתה עושה? אל תדאג, הכל בסדר. אין ביניהם קינה. מברכים את הילדים שיזכו להיות כאלה, שלא אכפת להם מה תאמר החברה, מה יאמרו האנשים. אכפת לי, וזה מעניין אותי. שמעם הידבר האל השם, כי ידבר שלום עבדו. מעניין אותי מה השם אומר, לא אומרים אנשים. אכפת לי מה אתם אומרים. מה ייתן לך? מה אכפת לך? כל העולם שונא אותך, אבל השם אוהב אותך. אבל מה ייתן לך אם כל העולם אוהב אותך, והקדוש ברוך הוא מרחיק אותך? תחשוב, מי הם בני האדם? מי את ותראי מאנוש ימות מבן אדם חצי רינתן? מה זה בן אדם? תגידו לי, אתם צריכים לעשות חשבון למה יגידו בני האדם? שטויות והבלים הרי. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, ללמוד במעשיהם של אלה. היום יש חברה ויש רחוב ויש כל מיני פיתויים ויש כל מיני חלונות.
אם זה דרך האינטרנט, Windows, אח שלי מלא חלונות להיכנס לגיהנום בשנייה. באח שלי אתה יכול לגלוש מאתר לאתר, דיבאתרה הדין ודיבכל אתר ואתר. ולגלוש, ואש על הגולש, ועוד איזה אש על הגולש. אש גדולה מאוד. מתלקחת בתוך הברד, גיני גיהנם. אתה צריך לדעת שהאחריות בידיים שלך. נכון, הכל פתוח. אפשר, יש בחירה. ויש גם בחירה. תעצור ותחשוב. תהיה גיבור. ואל תהיה טיפש, אני סחף אחרי כל קלישאה וכל שטות. כי יש מחיר בסוף. אתה יודע, בסוף משלמים. אין סתם. יש דין ויש דיין. אח שלי, בסוף הסופר עומדות הקופות. פוט, פוט, קוצב לב. פוט, פוט. אל תשכח, בסוף משלמים. לכן, תהיה חכם. תקנה בתבונה. אל תשתגע, אל תתפתה, אל תתפתה, תהיה חכם. ראית את מנשה ואפרים? הם יכלו ליהנות ולהשתולל, יוסף יכל, אבא שלהם יותר מהם. לעשות ככל העולה על רוחו, כל כך יפה היה שכולם רצו רק לחזות ביופי וזרקו עליו. בנות צעדה עלי שור, כך יעקב אבינו אומר פה בברכות. בן פורת יוסף, בן פורת הלעין, בנות צעדה עלי שור. וימררו ורובו ויסתמו בעלי חיצים. מה זה בנות צעדה לשור? רבותיי, כשיוסף יצא על ארץ מצרים, שמו אותו על סוס, הרכיב אותו מרכבת המשנה וקראו לפניו אברך. מה זה אברך? אב בחוכמה ורח בשנים. מבחינת חוכמה הוא אבא גדול, מבחינת שנים הוא רח, הוא עדיין צעיר. ואיך קראו לנבוכדנצר, לטמבל הזה? תפסר. טיפש גדול ושר בשנים, הרבה שנים ואהבל גדול. מצאת ההבדלים. טיפש ושר. רבותיי, ויקראו לפניו אברך. נו, אז הוא הולך עכשיו על חוצות מצרים. ברגע אחד הוא עלה מלמטה ועד למעלה, מבור תחתיות למעלה למעלה. וכל כולם רוצים לראות את היופי שלו, והבנות זורקות עליו מהחומה, עומדות על החומה, רק לראות את הפנים שלו. לוקחות את העגילים, זורקות עליו. לוקחות את השרשראות, רבותיי, זה לא שרשראות ועגילים של היום, שוקל חצי גרם. זה אתה זורק למי שאתה פותח לו את הראש, זה מסילות. עף עליו, והוא לא מרים את העיניים לראות מי זאת עולה מן המטבח. לא מעניין אותי ממך, העיניים שלו למטה. מלך! שולט. אתם מבינים מה שזה? היופי של יוסף זה היה משהו לא, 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 לא. לא קונבנציונלי בעליל. לא, אין דברים כאלה. ועם כל היופי שלו, הוא לא שר מעל השם אלוקיו. נשאר ירא שמיים. אפילו שוימררו ורובו ויסתמו בעלי חיצים, אפילו שהאחים שלו מררו את חייו ועשו לו צרות. יוסף נשאר יוסף. גבורה עילאית, רבותיי, לאדם שזוכה לא להתפעל מחברה. לא להתפעל מחברה. אחד היה אברהם, אומר הנביא. מה זה אחד היה אברהם? למה חשבת ששתיים היה אברהם? בטח אחד היה אברהם. אלא מה אחד היה אברהם? אחד יחידי בעולם. כולם עובדי עבודה זרה. רק הוא יחידי. אבא שלו עובד עבודה זרה, ספק הראשי. הוא לא אכפת לו מה שקורה עם אנשים אחרים. לא אכפת לו. אברהם אבינו? הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו הוא אברהם העברי. מה זה עברי? אומרים חזל כל העולם מעבר אחד של המתרס והוא מעבר השני. אכפת לי מה כולם עושים? אני לא כולם. אני מיוחד. למה ליהודי קוראים יהודי? ייחודי. חטא והה. ייחודי, אני מיוחד. יהודי מלשון יהודה, הודיה. אני מודה לשם, אני מודה לשם שאני יהודי, אני מודה בזה שאני יהודי, אני לא מתכחש, אני שם כיפה. מה, אני מתבייש בזה? אני שם בזה כאן, אני מתבייש ממישהו? אני בדרך כלל הולך פזור. אני עושה חשבון למישהו, על מה? למה הוא מישהו עושה לי חשבון שהוא שם קוקו, והוא שם עגיל, והוא עושה לי קעקוע? מה, אתה לא מתבייש להיות עם זקן? תגיד, אתה לא מתבייש עם חסם קרועות, עם חרבת? אני צריך להתבייש? מי שמשונה זה אתה, לא אני. אבותיך היו עם זקן. פעם היופי של גבר היה זקן. ככה היה גבר. בזה הוא שונה? אני צריך להתבייש. מי שיתבייש, מי שעשה שינוי, לא אני.
אני עשיתי שינוי. הוא הולך, נהיה לך, אני יודע מה, הפך את עצמו מאיש לאישה. מה, אנגיגים? אתה תתבייש, הם חרפש, תכתה נראה, היה מחלוע. אני צריך להתבייש. אני נשארתי גבר, יש דבר שמו לעד. אני צריך להתבייש, ממי וממה? אני צריך להביא יגבח לי בו בדרכי השם. אני מתגאה שאני בנו של מלך. על מה ועל מי? זהו יהיה אברהם אבינו רבותיי, שהוא לא עשה חשבון לאף אחד. הוא נלחם עם אבא שלו, ואבא שלו מסגיר אותו לנמרוד, וזורקים אותו לכבשן האש. אבל רבותיי, זה המנצח הגדול. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא המנצח. מי שהולך עם הבורא יתברך, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא עוזב, לא עזב ולא יעזוב. מי שהולך איתו ובוטח בו, הוא איתו עד הסוף. האל הנאמן, שם נאמן השתבח שם וביטל אלעד. יש לו נאמנות. כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. כל אחד צריך לדעת. גיבור אמיתי זה אחד שלא עושה חשבון לחברה. גיבור אמיתי זה אחד שהולך עם האמת שלו עד הסוף. אבל עד הסוף. עד הסוף, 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 הסוף. גם הקשיים בדרך וגם הבלבולים וגם כל מה שלא יהיה, הוא נשאר נאמן לשם מול תורתו. לא כל פיתוי מחליף לו את הראש, הוא פתאום מתחיל עם תירוצים, כן, תראה, אבל. אין כן ואין תראה ואין אבל. יש רק משהו אחד. יש רצון השם שעומד מול העיניים שלי. יש תפקיד שאליו ולמענו נשלחתי לכאן. שלחו אותי לפה לשליחות גורלית. איך אני יכול לעשות צחוק מעצמי? איך אני יכול לעשות צחוק מאותה שליחות? כולנו שמענו על... על האדם הראשון שנחת על הירח, גיל אסטרום. מישהו יכול לתאר לעצמו, רבותיי, מה זה להטיס אדם לחלל? אנחנו חושבים, זה לא מונית. אתם יודעים כמה כסף זה? יש לכם מושג כמה כסף עולה לבנות חללית? כמה עולה רק הדלק עד שמה? אתם יודעים איזה מרחקים היא גומעת? זה הרי לא נתפס. הם רוצים עכשיו להגיע למאדים, הם אומרים שהם רוצים לשלוח חללית שנוסעת טסה, היא תסנוץ 3 שנים בלי הפסקה, נמדוע. מטורפים על כל המוח. מה תחפש במאדים? יוכלו אותך שדים שם. שוגעים אנשים. עלה, אני עד תל אביב, קשה לי לנסוע, הוא הולך לי למאדים. שוגע לגמרי. לא יודע אם יגיד תפילת הדרך או שיגיד תפילה אחרונה, לא יודע מה הוא יגיד שם. מה אומרים שם? אני לא יודע. אני צריך לבדוק. מטורפים אנשים, נדפק להם השכל. לאן אתם הולכים? אין לכם מה לעשות? גמרתם לחקור הכל, הגעתם עד למאדים? שמישהו לא ינסה להגיע לכיסא הכבוד עוד מעט גם. עשו איזה חללית. שוגעים לגמרי אנשים, תגיד לי, מה מגרד לך הגוף? היה לי חבר, אמר לי, אח שלו היה צנחן. אז הוא בבית, ואבא שלו פרסי. אז הוא היה בפסלון, ככה הוא פותח את המצנח ומקפל אותו. אתם יודעים, הכיפולים של המצנח צריכים להיות מדויקים. אז הוא מקפל, אז אבא שלו בא. היי, בן שלי, מה אתה עושה? מגרד גוף שלך? מה אתה עושה עם השטויות האלה? קופץ לי ממטוס? מגרד לך גוף? תעזוב אותך, תישאר למטה. מה אתה עולה למעלה ויורד למטה? בשביל מה אתה עולה עד שם בשביל לקפוץ משם? אתה כבר פה, תישאר פה. אומר לו, אבא, אם אתה תדבר הרבה, תבלבל אותי, אני אתבלבל פה בכיפול, אתה יודע, זה לא ייפתח. הוא אומר לו, חס ושלום. הוא אומר, רק ככה הצליח שאבא שלו עליו. אתם מבינים? אבל, כאילו, מה נאבד לכם? אין לכם מה לעשות בחיים שלכם, מה אתם עושים? לאן אתם הולכים לבדוק? אבל רבותיי, תתארו לעצמכם ששולחים עכשיו בן אדם לחלל. הרי האדם הזה צריך להיות חדור מטרה. תארו לעצמכם, רבותיי, החללית הראשונה, כמה זמן בנו אותה, לא היום שהם כבר מכירים. כמה זמן לקח לבנות אותה? כמה משאבים? כמה כוח אדם? כמה כסף? זה מיליונים, זה מיליארדים, זה בלי סוף, זה שנים של עבודה. ובשביל מה אתם עולים לחלל? מה יש לכם בירח? אולי יש לך חייזרים. נו, ואם יש לך חייזרים, מה דבר שיקפצו מהירח לפה? מה יש לך מהם? מה זה מעניין, מה יש שם? לא, זה מדע. אוקיי. אז נעלה לבדוק. יש שם חול, אין שם חול, יש שם אנשים, מה יש שם, מה גודל, מה, עצים, פרחים, רוצים לראות. שלחו חללית לירח. אתם מבינים, רבותיי, כמה משאבים וכמה שנים וכמה כסף וכמה דלק וכמה ציפייה בעולם לראות, בואי נה, הוא יעלה, הוא ירד, יעלה, יבוא, יגיע, יראה, ירצה, הוא יחזור, הוא לא יחזור.
מי יודע מה יהיה? אתם זוכרים את דילן רמון מסכן? עלה, השם יעזור, מסכנים. אבל זה מטורף. זה גם אומץ מטורף. לעלות למקום כזה שאתה בכלל לא יודע מה הולך שם. אתה לא יודע גם איך תחזור. כאילו זה לא טוב, נעצור מונית. הלו, אתה פנוי. שם כלום. דרך אגב, באו אז באותה תקופה, לרב מרדכי של רבי עליו שלום בירושלים. אמרו לו, הרב, אתה יודע, מה אני מחלט להירע? אמר להם, מה יש בירע? אמרו לו, הרב, רוצים לראות מה יש שם? שזה מעליב חללית, לא חבל על הכסף? שישאלו אותי, אני אגיד להם מה יש שם. אמרו לו, איפה אתה יודע, מה הרב היית בירע? אמר להם, בטח. אמר להם, כתוב פתח אליהו, פורש, שבירע אין שום דבר. אמרו לו, איפה כתוב פתח אליהו? פתח אליהו הנביא זכור לדוב ואמר, ריבון על מן דן תוחד ולא בחושבן. אתה אחד ולא לפי חשבון. בחשבון יש לפני אחד אפס ואחרי אחד שתיים. אתה אחד לא לפי חשבון. אין לפניך ואין אחריך. אנטו אחד ולא חושב. אנטו עילה על כל עילאין. אתה עליון על כל עליונים. סתימה על כל סתימין. אין הבנה בך. לת מחשבה תפיסה בחכלל. אין הבנה בבורא. אין שום מושג. אפילו סיאנס. שאם שואלים אותו שאלה על הבורא, הכוס מתפוצצת. מתרסקת לתוך הפרצוף. לת מחשבה תפיסה בחכלל. אנטו דאפק תסר תיקונין וקרנוס הספירל. אחר כך הוא אומר. ממשיך, אומר, ובהרעה, אילנין, אילנות, ודשאין, דשא, אילנין ודשאין ויסבין, עשבים, וחיוון, חיות, ועופין, עופות, ונונין, דגים, וחיוון ובני נשא, בני אדם. אומר, הזוהר מפורש כותב פה, איזה יש רק בארץ, ובהרעה, אומר, הזוהר אומר רק בארץ, סימן שמקום אחר אין שום בעני חיים ולא עצים ולא כלום, יעלו למעלה, הוא אמר לו, לא ימצאו רק חול וחול. ככה אמר רב שרעבי. עלה גילה אסטרום לירח, חזר, הביא חול. היית קונה במחצבה, שקית חול יותר זול. כמה שילמת? היית שואל את הרב, והוא אומר לך, תראה איזה זול, הולכים לרב, אתה יכול לתת לו פדיון נפש, 200 שקל, וזה היה עוד יותר זול לכל המשאבים שהשקעת. אבל רבותיי, אני לא על זה. גילה אסטרום, תראו לעצמכם אותה, הוא עולה למעלה. מה מבקשים ממנו? תביא ממצאים מהירח. תראו לעצמכם שהוא עולה למעלה עם עוד חבר, מגיעים לשם, רופשים חליפת חלל, רחפים, הולכים על האוויר, וואו, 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 אח שלי, בוא נעשה סלטות. התחילו לעשות כל מיני תרגילים באוויר, עשו כפואר על הירח. שמו מנגל, אכלו, שיחקו שש פש, השתוללו. שכחו מהממצאים. לא עשו כלום. וחזרו למטה. כולם מחכים להם פה. נו? מה הבאתם? מה הבאנו? אמר לכם על הזמן, עשינו סלטות, קפוארה, הכנו על האש. רבותיי, תגידו לי, לא ירסקו להם את העצמות שלהם? השקענו בכם מיליונים, ואתה... ומה הבאתם? כלום! וואי, שכחתי! שכחת. זה אפילו לא בדיחה. רבותיי, מורידים אדם לעולם הזה. מעולם הבא, מעולם העליון, מעולם הנשמות לעולם הזה, להביא ממצאים, להביא תורה, להביא מצוות, להביא... מה הבאת? חקתי טאולה. עלה איזה משחקים כדורגל, היה ריבונו של עולם, עלה מכבי חיפה, אני אומר לך, חבל, אז שרוף על מכבי חיפה. אמרו, טוב, בוא נשרוף אותך על מכבי חיפה. אתה משוגע לגמרי. תורה, מצוות, לא ידעתי. לא ידעתי, שמאל, אח שלי פה. משוגע! אתה יודע כמה השקיעו בך? בשביל להוריד אותך כאן למטה? מה עשית שם? התפעלת משטויות של חברה? אח שלי, אל תשכח את המטרה למענה נשלחת. יוסף לא שכח לרגע את מטרתו, את מטרת בואו לעולם הזה. לא שכח לרגע את כל מה שאבא לימד אותו, איך להתמודד מול היצר. לא שכח לרגע שיש כאן מישהו שמחפש לאבד אותך משני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. והוא לא נתן לחברה לתעתע ולשקר בו. הוא נשאר אותו יוסף, אותו צדיק כמו ליד אבא. ממשיך ללמוד תורה בתוך מצרים, בתוך הכלא. ממשיך לדבר עם הבורא התברך. ממשיך עם אותה אמונה. זה יוסף. וזה הבנים של יוסף. הבנים רואים את אבא, הם לומדים ממנו. יש אנשים שחושבים שצריך לחנך ילדים. לא צריך לחנך ילדים. צריך להראות לילדים דוגמה אישית. אבא שנותן דוגמה אישית אמיתית לבן שלו, הבן שלו רץ עם זה קדימה. רץ עם זה קדימה. אבא שנותן לילד שלו כל היום מוסר על דברים והוא בעצמו עושה הפוך, הילד לא יקנה את זה בלירה. אבא שלי אומר לי והוא עושה הפוך. מה בבל תמוע? סתם. אני רואה הורים בבית הכנסת.
אתה יכול לראות הורה, אבא, כל התפילה, שנייה אחת הוא לא מתפלל, הוא רק מדבר. זה גלגול שאני לא יודע מה זה, זה נקר, מה זה הדבר הזה? למה באת לבית כנסת? לך הביתה, לך, לך, לך. אני אומר לך, אמרתי לכם את השבוע שעבר, ואני אחזור לומר את זה. אני אומר לכל מי שבא בבית כנסת מדבר, כל מי שבא מדבר בבית כנסת, כל מי שבא מדבר בקדיש וקדושה, עליי. תגיד בשמיים, הרב זר אמר, אני לוקח עליי את האחריות. אל תבוא לבית כנסת. שמע לי, אתה רק תענש על זה. שער בבית פלל ביחיד. שמע מה אני אומר לך, לא בגלל הקורונה. גם כשלא יהיה קורונה. שער בבית, אל תבוא לבית כנסת. לא בשבת, גם לא ביום כיפור. תשמע מה אמרתי לך, גם בכיפור אל תבוא. אם אתה מדבר גם בכיפור בתפילה, אל תבוא. שמע לי, תפלל בבית ביחיד. לא תקבל שום עונש, אני אחראי לך, ולא רק זה, אתה תחסוך ממך עונשים קשים. זה, בית כנסת זה מועדון. אז יש הורה, כל התפילה מדבר. כל התפילה הוא מפטפט. פתאום תראה אותו מסתובב לבן שלו. מה אתה מדבר בתפילה? מסתכל על המטומטם, בן אדם נורמלי, זה משוגע לגמרי. אתה אומר לי, לא לדבר, ואתה... אתה מדבר, שמעת? איפה היינו? הוא חוזר ל... זה בן אדם נורמלי, הילד לוקח אותו ברצינות. הילד הזה לא רוצה לבוא לפלל בכלל בית כנסת. לא יצא לבוא בכלל, ואם יבוא יהיה יותר חמור מאבא שלו. אז מה עשינו? יוסף נתן דוגמה אישית, יעקב נתן דוגמה אישית. שבטי יהדות לישראל. הם יודעים איך לנהל בית. הם יודעים איך להתייחס לחברה שהיא כזאת מושכת למקומות לא טובים. הם יכולים לחנך את הילד שלהם בתוך מצרים להיות קודש קודשים. עם ישראל היו במצרים, לא שינו לא שמם, לא לשונם ולא מלבושם. דברים שהכי נגררים בחברה. שמות? אנשים בחברה ישם משנים שם. חברה קלוקלת? תראו יהודים בחוץ לארץ? איך קוראים לך? סטיב. סטיב. שאוהדה סטיב. מה זה סטיב? קרא עצמך קרטיב, יותר טוב. שוגע, סטיב. איך קוראים לבת שלך? איזה שמות הם נותנים? רבותיי, זה מטורף. אנשים, אתה לא מאמין לפי השם שלו, זה לא נראה יהודי בכלל. אתה בטוח שזה גוי. זה לא, לא להאמין. לא להאמין. רבותיי, לעומת זאת... אני לא בא פה לסנגר, אתה רואה ערבי? יוסוף. ראיתם פעם ערבי יקרא לבן שלו סטיב? אברהים. ראיתם פעם ערבי יקרא לבן שלו דין? יוסוף. הם קוראים אברהם, הם קוראים... בוא הנה, הם נשארים. אני לא בא עכשיו עוד פעם לסנגר. אבל אני אומר לכם, למה לא נלמד מהם לפחות להיות אנשים עקביים? מה זה? מה אתה נגרר? אנשים מתקשרים אליי לפעמים, אני אומר לכם, אני לא יודע איך הם לא מתביישים להתקשר לרב, להגיד לו את השמות שהם רוצים לילד. הרב, שמענו שאתה יכול לעזור לנו בבחירת שם לילד. כן, תגידו לי שמות. אשקולית. מה? אשקולית. תקרא לה פומלה. תגידו, מה אתם נורמליים? הפעלתם לשכל שלכם, אשקולית, מנדרינה. תקרא לה פרסמונה. נו, באמת, נו, לאן אתה הולך? מישהו פעם, יום אחד היה פה בן אדם. הרב, תברך את רפאל, רפאל בת, לא יודע, מיכל. אני אומר לו, רפאל בן מיכל. לא, לא, בת מיכל. רפאל, עשו אותי בת גם? גם אני? איך קוראים לבת שלך? דניאל. רבותיי, זה עיוות. דרך אגב, מי שלא יודע, כתוב בפוסקים שזה גרוע מאוד. יש אנשים קוראים לבת שלהם ענת. ענת זה שם של בן, מי שלא יודע. שמגר בן ענת, ענת זה בן. כתוב בפוסקים שקוראים לבת שלו ענת, קשה מאוד שתלד. למה? למה אתה עושה לבת שלך את הדברים האלה? מה אתה קורא? ואנשים היום בכלל, ענת זה עוד איך שהוא, אנשים... ענת זה בת? זה בן? זה בת? לא, ענת זה בן אח שלי. אבל אנשים השתרשו. אבל דניאל, בואי. רפאל בוי, עוד מעט תראה מישהו קורא לבת שלו, מאיר בוי, יעקב בוי, תראה מה אתם השתגעתם, מה נפל פה, מה איזה שטויות אלה, מה זה השמות האלה, אנשים ממציאים שמות, שכאלה חושבים שכל שם שממציאים לו מוסיפים לו א' למד בסוף, זה נהיה קדוש. הרב, מה אתה אומר על השם, איך? כבר לא זוכר את השמות, אני כבר לא זוכר את השמות, שינו שמם, לשונם. מדבר כמו יהודי, לא בסלנג ולא בשפה ולא ב... נשארתי יהודי, ולא שם ולא לשון ולא מלבוש, ביגוד. אנשים מתלבשים כמו גויים. אבל אתה יהודי לא התלבש כמו שמתלבשים היום, אין לבוש כזה.
הכל זה מלבושים של גוי מאירופה. הם קראו את המכנסיים, הוא קורא את המכנסיים. ג'ינס מסופשף, הוא משפשף את הג'ינס. זה חולצה כזאת, חולצה כזאת. תסרוקת כזאת, תסרוקת כזאת. עגילים, עגילים. קוקו, קוקו. קרחת עם קוקו, קרחת עם קוקו. קוקו בלי קרחת, קוקו בלי קרחת. פסים בתוך הראש, שבילים לקינים. פס, פס, פס. תגידו לי, מה זה הראש לך מעבר חצייה? מה עובר לך בגולגולת? אנשים עושים קוצים, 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 ועל כל קוץ וקוץ דורש עליו תילי תילים של הנחות. תגיד לי, מה אתה נורמל? יום אחד ראיתי מישהו במעבר חצייה, קיבלתי מכה מהשמש לתוך העין. היה לו כל קוץ כזה, ראיתי דבר כזה בחיים, והקוץ מחולק לארבע צבעים. טק, טק. ראיתי את השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. לא האמנתי למראה עיניי, אמרתי, זה לא להאמין. בואי נקע, יום אחד דרך כבר אחד מישהו אומר לי, כבוד הרב, נראה לך זה פשוט הקוצים האלה? באמא שלי, באמא שלי כבוד הרב, בבוקר לוקח לי שעה להעמיד קוצים. ואז בזמנו הם היו מדים את הקוצים עם ביצה. אתם יודעים, זה ריח היה לו בשערות? למות. מה אתה עושה? תגיד לי, מה אתה עושה? נטיפים בתקרה? מה אתה נורמלי? מה עובר לך בשכל? מתי... רבותיי, אדם משתעבד במקום לקדוש ברוך הוא לשטויות שלו ולהבלים שלו, והוא משתעבד לחברה. תדעו לכם, מי שלא עבד של אחד, הוא עבד של כל אחד. מי שהוא עבד של אחד, הוא לא עבד של אף אחד, הוא לא צריך לשבון אף אחד. הוא נשאר עם אותו ביגוד, עם אותם נעליים, עם אותם גרביים, עם אותה הליכה, עם אותו זקן. הכל רגיל, לא מעניין אותי מאף אחד. מה אכפת לי מה יאמרו בני האדם? זה מעניין אותי? זה מעלה או מוריד? זה יכול לתת לי משהו בחיים שלי? לחשבן כל היום מהחברה תגיד? לחיות לפי החליל שלהם? אני אקנה אוכל לפי מה שהם רוצים, ואני אגור בדירה שהם יגידו לי, ואני אקנה אוטו לפי מה שהם רוצים. אני אחנך את הבן שלי, לכו הביתה כולם, תגידו לי, אתם רציניים? אני אמור לחיות ולבנות את ביתי על פי החלילים של מישהו אחר? למה? למה? אני עבד? זה קוראים לזה עבדות. יוסף הצדיק גילה לכל העולם, אפשר אפילו במקום הכי נמוך להיות הכי גבוה. אפשר במקום הכי נמוך, וזה אחד השיטות גם, כשיש מחלוקת על נוח. אלה תולדות נוח, נוח יש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. נוח היה בדורותיו, אפילו בדור שלו, שהיו רשעים יחזיק מעמד והיה צדיק. כל שכן אם היה בדורו של אברהם אבינו. נוח! כולם רשעים! והוא מגדל בית של יראת שמיים. את האלוקים התהלך נוח. הנה אתה רואה בן אדם. הנה אברהם אבינו, אחד היה אברהם. תסתכלו על בני אדם, תסתכלו רבותיי איזה יופי. גם היום בדור שלנו אתה רואה ילדים כאלה מופלאים מבתים שהשם ירחם ישמור ויציל. ההורים אפילו סממן יהודי אין להם, לא כיפור ולא כלום. הבנים שלהם הטהורים. אתה לא יכול להבין. שתבח שמו לעד, מי תן טהור מטמא אני השם. אבל זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו לא אמורים להיות מושפעים מאנשים כאלה ואחרים. צריך להיות לך, אתה צריך להיות חדור מטרה. אתה צריך להיות אחד כזה שמבין למה נשלחת. כי תחשוב על זה. יום אחד תבוא לשמיים וישאלו אותך, שלחנו אותך לשליחות, מה עשית איתה? מה נענה? רבותיי, אני שואל, מה נענה? חזרת מהירח ואמרת, הבאת ממצאים, ואתה אומר לו, שיחקתי. מה יגידו לך? עזוב, רק הבושה. תאמין לי, אתה תהיה מוכן לספול כל עונש, רק לא את הבושה הזאת. אז למה? למה שאדם לא ייקח אחריות על החיים שלו ועל החיים של צאצאיו וצאצאי צאצאיו? בוא הנה, אני רוצה להיות ישר. אברהם אבינו נקרא ישר, יצחק נקרא ישר, יעקב נקרא ישר. למה? זה נקרא ספר הישר, כי ישרים שם בפנים זה האבות הקדושים. מה זה ישר? ישר, רבותיי, זה הולך בתום, הולך בטח, יש לי קו. אבל כולם סוטים מהדרך, מה אכפת לי מכולם? אני הולך על הקו הישר. לא, אני הולך בקו הישר. צהילך בעקבי הצון וראי את גדיותיך על משכנות הרועים. מי זה הרועים? זה האבות הקדושים, זה אברהם יצחק יעקב, זה משה אהרון יוסף דוד, זה כל העלקים האלה שהם יתוו לנו מסלול ללכת דרך ישרה. אני לא צריך לראות מה אחרים אומרים. ויעקב אבינו כשעושה כאן חשבון עם הבנים שלו והוא קורא להם, תסתכלו מה זה אבא, תסתכלו איפה המוח שלו מונח. על מה הוא חושב? על חלוקת ירושה עכשיו? על מה הוא חושב לפני ברגעים האחרונים? יקבצו בני יעקב ואגיד אליכם את אשר יקרא את רם מאחרית הימים. ביקש יעקב אבינו לגלות את הקץ ונסתה ממנו. מי שזה פרשת ויחי, פרשה סתומה. מי שלא יודע מה זה פרשה סתומה, זה פרשה שאין לה התחלה. היא תבועה באמצע, צריך לחפש, אין רווח.
צריך לחפש איפה זה, ויחי, אין, ויחי, זה לא, אין לו רווח. פרשה סתומה, לא פרשה פתוחה. למה? לפי שכשביקש יעקב אינו לבקלות את הקץ, נסתם ממנו. השם לקח לו את הרוח הקודש. מה אומר לבנים שלו? תשמעו מה זה אבא. תשמעו מה הפחד שלו. שהבן שלו לא יטייס? שהבן שלו לא יורך דין. מה, אתה לא רואה חשבון? בטח שאני רואה חשבון. תביא תראה חשבון, אני אראה לך שאני רואה את החשבון. אני ראיתי חשבון, אני רואה חשבון. אני רואה חשבון, כן, אני לא עושה חשבון לאף אחד. יעקב אבינו אומר, לא, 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 כשטויות בלבולי מוח. מה, הבנים שלי לא יראה שמיים? אוי וי. כל ימיים טרחתי, שהילדים שלי יראה שמיים ועבדי השם, דבוקים באלוקים. מה קרה פה? השם סתם לי את העיניים, סימן שמישהו מכם אולי יש בו דופי, אולי מישהו פה לא מאמין בקדוש ברוך הוא? אמר להם, בניי, אולי חס ושלום מישהו בכם? מה הם אמרו לו? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אומר המדרש. הם אמרו לו, שמע ישראל, ישראל, יעקב נקרא ישראל. השם שהוא אלוקנו, כמו שהוא אחד בלבך, כאחד בלבנו. או, פתח הזקן ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה יעקב אבינו אמר את זה. שזה הגמרא במסכת ברכות, באמת מביאה ואומרת, האם צריך לומר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בקריאת שמע או לא? איך נעשה? אם נגיד, הרי משה רבנו לא אמר את זה. אין בתורה פסוק כזה. ואם לא נגיד, הרי יעקב כן אמר את זה שאמר שמע ישראל. בתורה שמשה רבנו אמר שמע ישראל, פרשת שמע ישראל, אין את ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אין. מה נעשה? אומרת הגמרא, משל למה הדבר דומה? משל לבת מלך, שהריחה כציקי כדרה. בת מלך, אתם יודעים מה זה בת מלך? זה בת מלך. מה היא אוכלת? את הדברים הכי משובחים. מה היא הריחה? לחוך של תימנים. הביאו לה לחוך, זה פדיחה. נכון, חורים של תימנים, הביאו לה... לא אמרתי, לחוך עם חילבה. זה מאחד של עניים, מה הביאו לה? רוצה מלאווה. מה יעשו? אמרו, לא להביא לה, אי אפשר, היא תהיה בצער. להביא לה, גם פדיחה, מה אמרו? נביא לה בחשאי, שאף אחד לא יראה. אחי, שקט, תוכלי בשקט תחת למיטה, שאף אחד לא יראה. אומרת הגמרא, זה בדיוק אותו דבר. אמרו, להגיד, אי אפשר, שלא אמר משה. לא להגיד, אי אפשר, שאמר יעקב. מה אמרו? נגיד אותו בחשאי. איך אומרים ברוך שם כותו לבית? אף אחד לא שומע. שקט, רק ביום כיפור אנחנו כמו מלאכים, אנחנו אומרים, אבל חוץ מזה, לא אומרים. רבותיי, פתח הזקן ואמר, כאן יעקב שמח, נסגר לי בגלל משהו אחר, הכל בסדר. אבל רצית לגלות קץ, זה לא מה שמפריע לי. אתה יודע מה מפריע לי? מפריע לי שאני חושש, אולי הבנים שלי לא בסדר. הבנים בסדר? אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי, רבותיי, איך אנחנו מחנכים את הילדים שלנו? על מה אנשים חושבים היום? מה קרה לך? אני חייב ללמד אותו מקצוע, אני חייב ללמד אותו זה, אני חייב ללמד אותו זה, שידע לצאת לעולם, הכל בסדר. אתה מלמד את הבן שלך במקום של מורה ירא שמיים, המורה של הבן שלך הוא מורה או שהוא שורר הוא מורה? שאלה. הוא מלמד אותו ליצנות מדברי תורה, הוא עושה צחוק מדברי תורה, הוא עושה צחוק מכל דבר שבקדושה, הוא מתייחס ביראת כבוד לדברי חז"ל, לדברי התורה, הוא מברך על מה שהוא אוכל בכיתה המורה הזה. איזה דוגמה הוא נותן לבן שלך? אתם יודעים מה זה מילה מורה או מורה דרך? זה לא רק באים רק ללמוד חומר. משרד החינוך כבר אמר מזמן שכבר הפסיקו לחנך בבית ספר. זה רק להקניית מידע לצערנו ולבושתנו. פעם מורה רבותיי זה היה מורה מכל המשתמע מכך. מדריך את הילד איך להיות במשך החיים שלו. תן לו יראת שמיים. תן לו מידות ודרך ארץ. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, בואי נה, יעקב אבינו פה שמר על הילדים שלו, מה איתך, בן אדם? מי מלמד את הבן שלך? הוא מלמד אותו שטויות? הוא מלמד אותו שהעולם נברא מפיצוץ? הוא מלמד אותו על אבולוציה, בלבולציה, אינסטלציה, חרטיטציה, בלבולי מוח? מה הוא מלמד את הבן שלך? הוא מלמד את הבן שלך להיות כופר? מה? אף אחד לא צריך לחשוב. אני אעשה, זה מה שלי ליד הבית, אני אעשה, ואני אשאר בית ספר חרדי רחוק, מה? זה תראותי? אם היה ליד הבית שלך מנזר, היית שם את הבית שלך מנזר בגלל שזה קרוב? מה, אני לא מבין. מה זה? חפץ חיים אומר, האם יש דבר כזה היום מעביר בנו וביתו למולך? אתם יודעים מה הוא עולה? היום גם יש, איפה? אומר, מי ששם את הבן שלו אצל מורים כאלה, זה כמו שם את בנו וביתו במולך. ככה אומר חפץ חיים. מה אתה שולח אותו? מה יצא מהילד הזה? מה יצא ממנו?
הוא יגיד עליך קדיש בכלל? עזוב הכל, הוא יגיד עליך קדיש שאתה תמות? במקרה הטוב הוא ישלם למישהו אחר. במקרה הלא טוב בכלל לא יזכור אותך. הוא רק בשבעה ישים כיפה ויגיד יתגדד. אנשים בגיל 40-50, אתה רואה אותו גודל לו שערות כבר בתוך העיניים גודל לו. הוא לא יודע להגיד יתגדל ויתקדש שמי רבה. מי השם? אבא שלו. זה מה שגידלת, זה מה תאכל. האח שלי, מה בישלת, זה מה אתה אוכל בסוף. איך כתוב שם? נוצר תאנה, יאכל פריה. מי ששמר על התאנה, הוא יאכל פריה. עובד עד מתורו, יסבע לחם. השקעת? תקבל. אבל מי שמזלזל, יקבל קוצים. מה אתה יכול לקבל? מקסדה לא מעובדת? קוצים, ברקנים, יבלית, עשב, נחשים ועקרבים. הבורק אין בו מים? מים אין בו, נחשים ועקרבים יש בו. אם לבן שלך לא יהיה מים של תורה, יהיה בו נחשים ועקרבים. מה אתה מצפה שיהיה בבן שלך? ואחר כך הוא בא בטענות על הבן, למה אתה ככה ולמה אתה ככה? כי אתה עשית אותי ככה, אבאלה. אתה זרקת אותי. אתם יודעים, אצל משה רבנו כתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא רוצה לעשות, אמר לו שתעשה מופתים לפני פרעה, אמר לו, מזה בידיך. מה זה מזה? מזה בידיך השליחו על הארץ והנה נחש. מזה, שם לא כתוב, מה זה? מם, ה, זין, ה. לא, כתוב במילה אחת, מזה, מם, זין, ה. זה המילה הזאת, מזה. חסן אומרים, מזה שבידך עתיד אתה ללקוט, אבל עזבו את זה. מזה. אמרו, על דרך רמז. מזה! כמה זה בגימטריה, מם, זין, ה? 52, נכון? מם, זין, זה 47, ועוד חי, עוד 5, 52. גימטריה, בן. בן. מזה בידיך, כשהבן בידיך, אז הוא הבן שלך. אתה יכול להחזיק אותו ביד ולחמד אותו מה שאתה רוצה. השליחו על הארץ, תשחרר אותו, תכין לו לעשות מה שהוא רוצה, תן לה לנה, תעזב אותו. והיא לנחש. אתה רוצה נחש? שחרר אותו אח שלי. אתה רוצה שיחזור להיות בן? יחוז בקצה הזנבו. אתה צריך כבר לבוא בקצה הזנב, לדבר איתו בנחת, כדי להחזיר אותו הביתה. אבל כל אחד צריך להבין, רבותיי, דור ההמשך תלוי בך, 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 בנו, באלה שעדיין לא התחתנו ובאלה שעדיין שכבר נשואים. ואת הדברים האלה צריך לחרות אלינו בשכל. אני שואלים, מה אני לא נשוי, על מה הוא מדבר איתי? אח שלי, אם את רוצה לדבר איתך, שתהיה נשוי. אני מדבר איתך היום. תיקח לך אישה שרוצה בית של תורה. תיקח לך אישה שרוצה ילדים שעוסקים בתורה, לא רוצה חצי דתי, רבע דתי, דתי לדעתי, דתי לא ני, לא, היא רוצה את השם, לא בלבולי מוח, ילד ילמד תלמוד תורה, תלמוד תורה, עם רבנים תלמידי חכמים ירא שמיים, יסר בנך וינחקה, ויתן מעדנים לנפשך. חוסך שבטו שונא בנו. אל תחשבו רבותיי, מי שחוסך שבט זה רק שונא את הבן שלו. הוא שונא אותו. לכן הוא חוסך שבטו ממנו. קח מה שאתה רוצה, רק תעזוב אותי. הוא לא רוצה לעבוד, הוא לא רוצה לעמול. מי שאכפת לו רבותיי, הוא ואוהבו, שחרו מוסר. מי שאוהב את הבן שלו, והוא משחר לו, הוא רב. מייסר אותו. מה זה מייסר אותו? מדבר איתו, מדבר על ליבו. מזהיר אותו. מפני סכנות העולם הזה, בסכנות העולם הבא. תן לילד הבנות, תן לו כלים לחיים, כמו שיעקב נעשה לבן שלו ליוסף. היי, תראה איזה בנים יצאו מנשה ואפרים. תראו כמה יעקב אבינו אחרי הדברים האלה, שהוא כבר בודק והבנים שלו בסדר, הוא עכשיו מתחיל להוכיח אותם לפני מותו. הוא עדיין לא הולך. בוא הנה זהו, ראית שמיתתך שלמה, הכל בסדר. הם אמרו ברוך שם כבוד גדול עמד, הכל בסדר. כשם שבלבך, הם אמרו שמה ישראל, השם כבוד שם אחד. כשם שבלבך אחד, גם בלבנו אחד. אז הכל טוב, לא? מה עכשיו אתה עושה? זהו, תנוח על משכבך בשלום. הוא אומר, רגע, יש לי פה להוכיח כל אחד מכל הדברים האלה שהוא כותב פה, הכל, הכל, הכל הזה, תוכחות לבנים. ראובן בחוריית הכוחי וראשית עוני. הוא אומר, אני לא הוכחתי אתכם כדי שלא תיפגעו, אבל עכשיו לפני המוות יש לי זמן להוכיח אתכם כדי שתקנו את הדרך שלכם. תראו מה זה אבא. תראו מה זה אחריות. על מה אתה חושב עכשיו? עזוב אותך, לך, תנוח לך. אתה הולך להיפטר מן העולם. תראו איזה כוחות נפש הוא מוציא. הוא בא ונותן לראובן מוסר. ראובן בחורי עד הכוחי וראשית עוני. יתר סט ויתר אז. אתה קיבלת סט. סט וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם. קיבלת כהונה. ויתר אז ויתן עוז למלכו. קיבלת מנוחה. ואתה גם בחור. שלוש מתנות יש לך ביד. גם כהונה, גם בחורה וגם מלכות. פחז כמיים. עשית דברים בפזיזות. אל תותר, לא נשאר לך כלום.
כמו תיקח מים ותשפוך, לא יישאר כלום, ככה לא נשאר כלום. הפסדת את הבכורה, הפסדת את המלוכה והפסדת את המלכות. למה? כי היית פזיז. כי הלכת וזלזלת ופחזת, כן, עשית בפזיזות, ולא התייעצת, והזזת את המשקב של אבא שלך. וחשבת שאתה דואג לכבוד של אמא שלך, אבל אתה עשית טעות נוראה. הפסדת את הכל. ואף על פי שראובן עשה על זה שק וטענית, הוא עדיין מוכיח אותו. נכון, שק וטענית זה בסדר, אבל תבין, ככה לא עושים. תלמד דרך לחיים. אתם מבינים מה עושה יעקב אבינו לפני מותו? מיישר לבנים שלו את הראש. אחר כך, שמעון ולוי אחים כלחמאס מחירותיהם. מה אומר להם? אתם שמעון ולוי, מה עשיתם? אחרתם אותי ביושבי הארץ, מה הם אחו עשו? הרגו את כל שכם. מה אומר להם? כלי חמאס. אתם יודעים מה זה כלי חמאס? מה זה חמאס? גזל! כי מלא הארץ חמאס מפניהם, מה רש"י אומר במסרשת נוח? גזל! כלי חמאס מחירותיהם. מה זה מחירותיהם? מחירות זה סכין. הכלים האלה, אומר להם יעקב אבינו, שהלכתם והרגתם את שכם, זה גניבה. אתם גנבתם את זה מעשיו. על עשיו נאמר לך רבך תחיה. זה דרך של תורה לצאת ולהילחם? להרוג אנשים? מה זה? ועוד יותר מזה, שלא רק שהלכתם ויחו על העיר, בטח אתם סומכים על כוחי שוחד של זקן, אתם באים בכוח שלי, מה זה? ככה לא מתנהגים. יש אנשים שחושבים שאנשים בתוך תורה יכולים להתנהג כמו ברחוב. לא, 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 ידידי, אנחנו בני תורה, אנחנו לא מתלעמים, אנחנו לא מרביצים, אנחנו לא זורקים אבנים ולא זורקים ביצים, לא עגבניות ולא מלפונים, אנחנו לא עושים שטויות. אנחנו צריכים להיות אנשים של צורה, אנשים שנותנים דוגמה אישית לכל הסובב. תסתכל, תראה איך נראה בן תורה, תראה איך נראה ירא שמיים, תראה כמה הוא איש טוב, תראה כמה הוא בעל חסד, תראה כמה הוא מתעניין, כמה הוא בודק, תראה כמה הוא עוזר, תראה כמה הוא אכפתי. הופה, כך השם שמיים מתאהב. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אמור חז"ל, מה זה ואהבת את השם? שיהיה שם שמיים מתאהב על ידך. תגרום שכולם יאהבו את השם, לא רק שאתה. איך? תנהג יפה. תעשה דוגמה אישית. אז הבן שלך ירצה להיות כמוך, והשכן ירצה להיות כמוך, וכולם ילמדו ממך, ממנו יראו וכן יעשו. או! יעקב אבינו, רבותיי, לא שוקט על השמרים, גם קודם אותו הוא שולח לילדים שלו, חביבי פולסים, כל אחד, עכשיו אני אראה לכם איפה אתם טעיתם. ואז זה זמן שהם יכולים לקבל לפני המוות, מי יכול להגיד מילה? אף אחד לא יענה, אף אחד גם לא ייפגע, כי זה אבא שלהם, הוא דואג להם. ארור הפעם, תראו מה שהוא אומר, כי בהפעם, בסודם אל תבוא נפשי, ובקלם אל תחד כבודי. מה אומרים חז"ל? בסודם אל תבוא נפשי, בקלם אל תחד כבודי. אל תשים אותי במחלוקת של קורח ועדתו, שמעון ולוי, קורח שמה, אל תזכיר את השם שלי שמה בכלל. כי בהפעם הרגו איש, וברצונם יעניק ראשו. תראה מה מצאו ליוסף הצדיק. שמעון ולוי, וימרו איש אל אחיו לכו ונהרגהו. מי זה איש אל אחיו? אומר חז"ל, איש אל אחיו זה שמעון ולוי. כל בלגן זה שתיהם ביחד. מה אומר יעקב? אני חייב להפריד ביניהם. החלקם ביעקב והאפיצם בישראל. אסור לכם להיות ביחד. יהודה אתה יודוך אחיך. תסתכלו רבותיי, הוא עובר אחד אחד, אחד אחד. ויהודה נרתה לאחוריו, ואז הוא אומר לו, הכל בסדר, אשריך, מטרף בני עלית. ורבותיי, יעקב אבינו פה עובר בן אחר בן, בן אחר בן. והוא מראה להם, אני עדיין, גם אחרי מותי, משגיח עליכם. אני עדיין, גם שזה נפלא מותי, אני לא אומר לכם, תשמעו, לא אכפת לי מה היה איתכם בעבר, ולא אכפת לי בעתיד. אכפת לי מהעתיד שלכם, ביקשתי לגלות לכם את הקץ. אבל אכפת לי גם מהעבר שלכם. תקנו את עצמכם. אתם רוצים גאולה? תקנו את עצמכם. שאנשים אומרים, תבוא המשיח. יום אחד, הייתי בחנות ירקות פה ביהוד, מדבר איתכם לפני איזה 15 שנה, 12 שנה. היה פה חנות ירקות של בועדנה. אז ניגש אליי איזה אחד שם, עם גופיה, עם עגיל, יש לו כל היד קעקועים. כבוד הרב! כן. וואלה כבוד הרב, תגיד לי מתי יבוא המשיח? הסתכלתי עליו, אני אומר לו, שמע לי, תתפלל שהוא לא יבוא. אז הוא אומר לי, לא, מה אתה רציני? פעם ראשונה אני שומע רב אומר דברים כאלה. אמר לו, תשמע לי, תתפלל שהוא לא יבוא. אמר לי, למה? למה אם הוא בא תופס אותך ככה הוא מרסק אותך, יא אבא? אמרתי, לא יודע איך אתה נראה. אולי אתה יכול להיות החמור של המשיח.
גם זה לא ייקח אותך. מה אתה משוגע? חושב אם יבוא המשיח יגיד לך את כיף אח שלי, נגיד זה חבר שלך. אתם יודעים מי זה משיח? אנשים יראו את המשיח יתחבאו, כי המשיח מריח את האדם והוא יודע את כל העבירות שלו לפי הריח. מורח ודיין, ברוח פיו ימית רשע. אבל אתה המשיח מריח אותך, אומר לך כל מה שעשית כל החיים שלך. יש לך מושג מה זה? כתוב שהוא יהיה יותר גדול מכל מי שהיה, יותר חוכמה שלו והכל, אין דברים כאלה. אנשים יתחבאו. אתה יבוא משיח. ציני, תגיד לי, איזה משיח? חושב שזה מישהו מהממשלה, אה, משיח? יותר ציני, תגיד לי, מה הולך לך בראש? אתה חושב שזה בדיחה? אמרתי לכם פעם, הגמרא אומרת ששלושה דברים באים בהיסח הדעת. משיח, בא בהיסח הדעת. פתאום יבוא האדון אל ביתו. הקרב, בא בהיסח הדעת. אתה מרים אבן, דק, איי, הקרב. מה, הוא לא מתקשר לבני זה. וגם מציאה. מציאה גם באה בהיסח הדעת. פתאום אתה רואה, איי, 100 דולר, איי, שרשרת זהב, איי, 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 יפה. אי אפשר לתכנן למצוא. אח שלי מתכנן למצוא מחר 10,000 דולר. תפועה שלמה, שעת השם, שם יעזור לך. מתכנן למצוא, מה זה מתכנן למצוא? מציאה באה בלי תכנונים. פתאום זה בא. וגם, יש עוד מישהו שבא בסך הדעת. מה אמרנו, משיח, הקרב מציע, מה זה ראשי תיבות מע"מ? גם הם באים בסך הדעת. אומר המהרש"א, תקשיבו טוב, למה משיח הקרב מציאה? למה שם את המשיח ליד הקרב והמציאה? אומר המהרש"א, אנשים חושבים משיח, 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 אוי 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 אוי, נכון, משיח, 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 אבל אוי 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 אוי, אתה יודע שהוא יבוא זה אוי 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 אוי, מה זה בדיחה? משיח, משיח, מה זה חבר שלך? הוא בא לדון את כל עם ישראל, מוריד את המלמק כיושפט ושופט אחד אחד. אתם יודעים איזה פחד? זה לא בדיחה. משיח, מה זה משיח? ודאי, משיח, אנחנו חפשים גאולה. למה צריך לחכות למשיח, אומר הרמב״ם? אומר הרמב״ם, משיח שחיכו לו ישראל, זה לא בשביל שילכו ויוכלו, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, ולא ליהנות מהעולם, אלא כדי שיסיר מאיתנו שיבוד מלכויות, וכולם יוכלו לשבת לעסוק בתורה בלי הפרעה. שמעתם מה המטרה של משיח? זה המטרה. אומר המהרש"א, אז למה שמו את המשיח ליד הקרב וליד מציאה? אומר המהרש"א, כי יש אנשים שהמשיח יבוא עליהם בהיסח הדעת, זה יהיה כמו מציאה. יש, תבוא שמו משיח! זה הצדיקים. והרשעים זה יהיה כמו הקרב, יקבלו וחד עקיצה, משיח הגיע, אימאלה! משיח? אוי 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 שלי. אז זה לא בדיחה. אז זאת אומרת, צריכים להיות רואים למשיח. אומר יעקב אבינו לבנים שלו, בניי, הכל בסדר, רציתי לגלות לכם את הקץ. לא הצלחתי. גיליתם לי שאתם שלמים. אבל תדעו לכם, אם קיבלו לי את העיניים מהקץ, עדיין צריך לתקן. אני מגלה לכם מה עשיתם. תתקנו את המעשים. ובאותה אנשים סומכים על חיסון. מה אתה סומך לי על חיסון? בסדר, גדולי ישראל אמרו חיסון, הכל בסדר. אוקיי. אני שואל אותך שאלה. על זה אנחנו נשענים? צריך להאמין בשם. אתה יודע, מרן בשולחן ערוך כותב שאדם הולך לקחת תרופה, לבלוע אקמול, לבלוע אנטיביוטיקה, שאף אחד לא יצטרך, צריך להגיד לפני כן. יהי רצון מלפניך, השם אלוקיי וקבתא, שיהיה עסק זי לי לרפואה שלהמה מן השמיים, כי רופא חינם אתה, כי אתה לא מאמין בכדור, אתה מאמין בשם, בולע, ואחרי שבלעת עם המים, אתה אומר, ברוך רופא חולים, כך זה הסדר. יש אנשים שלא יודעים, מה אתה עושה? מה זה, אתה מאמין בכדור? מה קשקוש? הוא רופא חול בשר ומפליא לעשות, הוא רופא חול לעמו ישראל. אני המתווכה מחצי ואני ארפא. אז מה? תאמין שמי שמרפא זה רק אחד. או זה שעיקר הוא זה שמרפא. אז אנחנו מאמינים עכשיו בחיסון? בזה אנחנו מאמינים? וזהו, נרגענו? שומע אנשים, יופי, הגיע החיסון, בעזרת השם, עוד מעט, זהו, מורידים את המסכות, וזהו, מתחפשים לפופאי. אתם בסדר, זה מה שאתם חושבים, באמת, זה מה... רבותיי, מזה אני מפחד הכי הרבה, אומר לכם את האמת, מזה אני מפחד. אוי ואבוי אם אנחנו הולכים קרי, אוי זה מפחיד אותי, בואו נפסיק, בואו נרים עיניים למעלה ונגיד לו, אבא סליחה, אבא אנחנו משתנים, אבא אנחנו מבטיחים, אבא אנחנו נהיה אחרת, זה חיסון אמיתי, זה חיסון. ולהאמין באיזה מזרק שהגיע מג'הנם, אני יודע איך קוראים להם, פייזר, פרייר, לא יודע מי זה, מה זה, מי עומד מאחרי זה, מה שמו בפנים, מה לא שמו, רק השד יודע, מי יודע מה יש בפנים, לא יודע, חברת מודרנה, מודרנים האלה, לא יודע מה הם שמו שם, יש אחד שמרפא, רק אחד,
מי שאמר לחומץ לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. אם השם רוצה, הוא יגיד שזה ירפא. וזה לא בגלל מה שיש בפנים, זה בגלל מה שהשם אמר. לכן אני אומר, אחים יקרים, בואו נתחיל להיות קצת, קצת אחרים, עם כיוון אחר, מחשבה אחרת בחיים. לא אכפת לי ממה שאומרים אחרים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? איך אני חוזר הביתה? איך אני חוזר הביתה? איך אלה אל אבי? איך אני יום אחד צריך לחזור הביתה? עם מה אני חוזר? עם איזה מטען של שטויות? מטען של ילדים טובים ויראי שמיים? מטען של תורה שלי? או מטען של שטויות והבלים של אינטרנט וזבל והבל ולא יודע, כל השטויות שלו כרגע הוא מעביר במסך שלו. מעביר ראשון ראשון, רבי מחילה לחטאים, סליחה לפושעים. כל היום הם מדפדפים. מחלה זה! אם זה תעלה לשמיים, בוא שם, שמעת מה קרה ביואנסבורג? ראית מה קרה? ראית מה קרה? מה אתה עושה? כל היום בתוך השטויות האלה. אם זה תעלה לשמיים, איך אין אל אבי? והנער איננו איתי. מה תעשה? מה תעשה שם? ספר לי, בן אדם. בודאי, אנחנו מקלים ראש. תסליחו לי שאני אומר, אני מדבר על עצמי. מקלים ראש, מקלים ראש. לא מספיק לוקחים ברצינות את החיים. וכשאני מדבר על חיים, אני לא מדבר על חיים ללכת ולבלות. את החיים שלמענם נשלחנו, נשלחנו להביא ממצאים מהעולם הזה. אוי לו לאותו אדם שיגיע לשמיים ותשיג אותו בושה וכלימה. אוי לו לאדם, רבותיי, שיגיע לשמיים ותגיע בושה וכלימה. שיבוא בלי תורה, בלי מצוות. כתוב בפסוק, אל תבכו למת. אל תבכו למת. על מת לא צריך לבכות. אז מה לבכות? בחות תבכו להולך. אומרים לך, אז מה זה להולך? בחות תבכו להולך בלי תורה, להולך בלי שעולה יניח בנים תלמידי חכמים, על זה תבכו. אבל למת, אחד שמת והיה גדול בתורה, אין מה לבכות עליו. הוא עשה את התיקון שלו, הוא השתפח שמו לעד. בחות תבכו להולך בלי תורה, בלי מצוות, בלי מעשים טובים, בלי יראת שמיים, בלי בנים טובים, על זה צריך לבכות. רבותיי, יום אחד צריך לתת דין וחשבון. אמר רווח הכהן ברדלה, מדרש בראשית רבה. אמר רווח הכהן ברדלה, אוי להם לבריות, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ומה בלעם, שהיה גדול הנביאים של אומות העולם, לא עמד בתוכחת של האתון שלו, היא הוכיחה אותו, האתון שלו, והוא סתם את הפה שלו, אז כן הסכנתי לך, לעשות לך כובע, ויאמר לא. סתום, אתון השתיקה אותך. או מה יוסף להבדיל שקטנם של שבטים היה, לא אכלו יוכב לעמוד בתוכחתו כי נבעלו מפניו. אנו שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מעשיו. על אחת כמה וכמה. ואני תמיד אומר, בזה אני מסיים, שיוסף שבוע שעבר בפרשה קודמת הוכיח את האחים שלו. ראיתם שם איזה תוכחה? מה הוא אמר להם? ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויאמר כל הציעו כל איש מעליי. וישא את קולו בבכי ויאמר, אני יוסף אחיכם, השם יחרתם אותי מצרימה. עוד אבי חי? הוא מוכיח, הוא צעק, הוא התלהם, הוא כעס, הוא ביזה אותם. לא, רק מה? הוא הביא להם את האמת מול הפרצוף. וזה התוכחה הכי גדולה. התוכחה זה מלשון להוכיח, אני הוכחתי לך שטעית. רדפתם אותי על כלום, הנה, החלומות התקיימו, הכל אמת, ואני לא סתם בן אדם שסתם שניתם אותי. וואו! רבותיי, אני אומר, גם תמיד אני תמיד אומר את זה, וזה אני מסיים. אנשים חושבים שהם יבואו לשמיים, אנשים ישאל אותם, למה לא הנחת תפילית? למה לא שמרת שבת? למה לא שמרת דרת משפחה? למה לא שמרת חגים? למה לא שמרת כיפור? למה לא שמרת על המחלות אסורות? תגיד לי, אתה חושב שאתה כשבחו זמן להתעסק עם אני איתך, תגיד לי. אתה יודע מה הוא יגיד לך? רק דבר אחד. אני אשם! אם אני אשם, אז מילה, אתה מבין כבר את הכל אח שלי, הכל כבר מובן, למה לא ולמה לא, הכל פשוט. לא צריך יותר מזה. הפצצה לתוך הפרצוף, הדתיים צודקים, יש אלוקים. וואו, רון חולדאי פתח מפלגה, השתבח שם עולד. הוא רוצה להפוך את כל ישראל לתל אביב. הוא פתח, אני שמח, אני שמח שנפתחו את המפלגות. מלא יצללו בים ואנחנו נעלה, אנחנו נשמח, רק אנחנו מרוויחים מזה. שיהיה מלא מפלגות, השמאל, כולם מתפרקים, תראו לכם, כולם מתפרקים. כל אחד רוצה להיות ראש, וזה הכללה הכי גדולה, אתם יודעים, כולם יהיו ראש. אליהו הנביא, פעם הלכם רבי שוב בן לוי, נכנסו לאיזה בית כנסת, ראה שהם אנשים רעים, אמר, ירצן, כולכם תהיו ראשים. בית כנסת אחר, היו צדיקים, אמר, יש לכם רק ראש אחד. אמר, לא מבין, הרב, מה, תהיה, אתה מברך, אמר, לא, זה הברכה. כולם יהיו ראשים, זה יוכלו אחד לשני. שיהיה רק ראש אחד, הם יצליחו. רבותיי, צריך להיות לנו רק ראש אחד. אתם יודעים מה הראש שלנו? והשם בראשם. זה הראש שלי. אתה הכתר על הראש שלי, ריבונו של עולם. אותך אני אוהב. אותך אני מבקש. אותך אדרוש. אותך אבקש. אתה מעניין אותי.
לא מעניין אותי אף אחד בעולם. אתה יודע, תבוא לשמיים, השם יחבק אותך. אתה מבין את זה? אתה יודע איזה כבוד יעזור לך, כבוד מלאכים. הנה הוא, פתחו שערים ויבוא גוי צדיק, שומר אמונים, הנה הצדיק! בשנית, אם בא, שבו תפיסו אותו על אבוק. איזה בעסה. זה טרח וזה לא טרח. זה הלך אחרי דעות בני אדם וזה לא. ברור למי איתנו, זכה אותנו בקרוב לגאולה שלמה. שנזכה באמת בעזרת השם לישועה גדולה, שהשם יעזור, שלא יצא תקלה מהחיסונים האלה, ובאמת כולם יתרפאו, והשם יעביר את הצרה הזאת מן העולם ומן הארץ, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן.